חברי היחידה נפגשים מדי חודש בזום עם מיטב המרואיינים שלנו. שבוע שעבר נפגשנו עם משה פייגלין, אלא שהמראיינים היו חברי היחידה עצמם. קבלו הצצה לרגעים מאוד מעניינים מהמפגש הזה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. העלמנו עין מהעובדה שהמצרים מפרים את ההסכם, וכבר הכניסו איזה 4 אוגדות לסיני, ומכינים את מלחמת השמד שלנו מגבול רפיח. ובינתיים הם מזרימים נשק. והירדנים, שעשינו איתם שלום, מכינים לנו שם בירדן, מבריחים נשק לישראל, אל כל הנוח'בות החדשות, וכן הלאה וכן הלאה. אז אני לא רוצה שלום. אני רוצה יחסים של כבוד, יחסים של איזון אסטרטגי, אף אחד לא רוצה להתעסק איתך, אני כן רוצה מסחר, גם עם המצרים, וגם עם הירדנים, אבל אני לא רוצה למשל שלום עם הסעודים, כי המשמעות היא שאני אצטרך שים לב מה קורה כרגע, תמורת טקס עם הסעודים, אנחנו נסכים לכך שיהיה להם נשק גרעיני על גבול אילת. לא מתאים לי. אני לא צריך שלום, לא רוצה שלום. זה לא השאיפה שלי, בטח לא עם עמי ערב והאסלאם, שראינו בדיוק מה התרבות שלהם ומה האידיאולוגיה שלהם. אני רוצה איתם יחסים של הרתעה, יחסים של כבוד הדדי, יחסים של תן וכך. וזה יהיה השלום הגדול ביותר איתם. כל פעם שתדבר עם שלום, אתה תקרב את המלחמה. שאלה 3, ענית כבר. זהו, שאלה 4. אתה אומר שמי שמממן את מחאת קפלן, ועכשיו את הקמפיין של העסקה בכל מחיר, זה כסף ענק. אז אני שואל אם אתה יכול לתת דעתך על השאלה, איפה הכסף מהצד השני? טוב, תשמע, כשאני אומר כסף ענק, אני מתכוון כבר הרבה מעבר למיליארד שקל. אתה יודע כמה עולה שלט באיילון לשבועיים? רק בסוף שבוע האחרון, בשבת האחרונה, היו להם 8 עמודים בעיתון אחד בלבד. ראיתם את זה? 8 עמודים מלאים. אתם יודעים כמה כסף? אתה יודע כמה עולה שלט אחד באיילון? אני מניח שתלוי לכמה זמן, אבל אם אני זוכר נכון, זה היה... בדרך כלל זה שבועיים, זה סדר גודל של 200,000 שקל. מה שראינו בשנה האחרונה כבר עבר מזמן את המיליארד שקל. זה קמפיין ששום תורם לא תורם אותו. גם טראמפ לא יגייס סכומים כאלה. זהו, עכשיו גויס לטובת בר אילן 1 מיליארד. בן אדם אחד. שום קמפיין פוליטי לא מגייס סכומים כאלה. אני אומר לך את זה, תראה את הסכומים של המתמודדים לנשיאות ארצות הברית, לא מגיע לזנב של מה שמושקע פה. אז רק כסף מדינתי, רק כסף של גורמים בינלאומיים אדירים. הוא מתחבא, הוא יודע לעשות את דרכו אלינו, דרך כל מיני... ממדינות אל כל מיני עמותות, ומעמותות אל כל מיני... איך עשה פעם ברק, היה לו מחקר שהוא קיבל עליו מיליונים, והוא לא ידע להגיד על מה הוא היה, כן, כל מיני כאלה. אז ככה, כן. אבל זה כסף מאוהבי ישראל. אז זה לא שפה ושם יש גם תרומות, יש גם תרומות אישיות. אבל הכסף הגדול הוא כסף מדינתי. אין לי צל של ספק בזה. ואין מדינות מהצד השני? מה, באג'נדה שלך? שלי? לא. לא. ככה זה, חביבי, אנחנו נצטרך בכוחותינו הדלים לנצח, אין לנו ברירה אחרת. עם זה נלחם ועם זה ננצח. לשקר תמיד יש רגליים כבדות ומשומנות. האמת היא כבדה ונושאיה מועטים. תודה. תודה רבה.
אבנר, אבנר F. איתנו? אבנר איתנו? אפרופו כסף, יש לאבנר שאלה. אבנר, טוב, אבנר יסתדר עוד מעט כנראה, וגלה שקראנו לו, אני כותבת לו. או, שלום אבנר. ערב טוב. רגע, לא שומעים אותך. שומעים עכשיו? עכשיו שומעים. שלום וברכה, נעים מאוד. אני רואה אותך גם כן אצל אלכס ואורי, יחד כן. עם חיים אחי, מה שנקרא. רציתי לשאול את ההיתכנות של החיבור רגע, של... תציג את עצמך בשתי מילים בבקשה, שנכיר ונדע בכבוד. אבנר פויכטלנגר, תושב אלעזר, גוש עציון, עובד בחברת הובלה. רציתי לשאול משה שאלה כזאת, האם ייתכן חיבור של מפלגת זהות עם המפלגה הכלכלית של זליכה? ראיתי שהיה ביניכם איזה חיבור כזה, איזו שיחה כזאת מאוד מעניינת, היו חילוקי דעות, אבל אני חושב ששילוב הכוחות בין זהות לבין הכלכלית יכול להועיל ולהוביל קדימה את עם ישראל. טוב, תראה, זליכה, ירון זליכה הוא אדם באמת חשוב מאוד בנוף הישראלי. אני חושב שמה שמאפיין אותו לשבחו, אלו שני דברים. קודם כל, הוא איש מעשה שכבר עם קבלות, הוא כבר עשה. בתחום הכלכלי השיג הישגים, בוודאי שהשיג הישגים, עם גם הרבה ניסיון. ואני חושב די ברור שהוא לא בא לפוליטיקה מתוך איזושהי אמביציה פוליטית ריקה. הוא לא מעניין אותו להיות, הוא לא בא בשביל לחמם כיסא בכנסת. כן? הוא בא לעשות. אז אלו שני יתרונות. ולכן יש בינינו קשר ובינינו דיבור, גם חלקו מתוקשר, חלקו לא מתוקשר. מפלגה יהודית, מפלגה לאומית, כן? אתה יודע מה? ימנית, בבקשה, תקרא לזה ימנית. שגם תעמוד מאחורי דבריה, תבדוק קודם כל אם יש לה את הדבר הזה, אם בכלל מנוסחת, אם היא מציעה משהו. מה היא מציעה? על הקומה הזה, לך תבדוק את הדמויות שנמצאות שם, אם הם כבר רימו בעבר, אם הם היו קונסיסטנטיות, אם הם לא שינו שום דבר מהעקרונות שלהם. שמעת אותי פעם אומר את המילה פלסטיני? שמעת אותי פעם משלים בצורה כזו או אחרת עם אוסלו? שמעת אותי פעם סותר את עצמי באופן מהותי? מבחינת העקרון, יש איתנו מישהו שיש איזה רעש ברקע, אם אפשר להשתיק אותו, אני שומע יחד איתי. בכל אופן. לך אורי, אתה היחידי שפתוח. אוקיי, אז בזמן שאני מדבר, אולי תעשה מיוט, כן. אדרבה אורי, תחפש, נראה אם נמצא, אם תמצא. מקום שבו דגלתי בעיקרון אחד, ובסוף פעלתי על פי עיקרון אחר. השאלה היא מה בעצם... אבל לפני הקטע האישי, כי אני לא רוצה פה שנחתום יעיד על עיסתו, לפני הקטע האישי, אוקיי? בוא נדבר על עקרונות. קודם כל, אם יש למפלגה שבה אתה בוחר, לתנועה שבה אתה בוחר, מצא עקרונות כלשהם, שהיא עומדת מאחוריהם. אם אין לה עקרונות, בוודאי שהיא לא תשמור על העקרונות שאין לה, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, האם לדמויות שמובילות שם את העסק, יש היסטוריה של העמדת העקרונות הללו לפני האינטרס האישי שלהם? צא ובדוק. צא ובדוק כמה פעמים כשהייתי בקואליציה, הצבעתי נגד המשמעת הקואליציונית ושילמתי מחירים יקרים מאוד. בין השאר בעובדה שאני לא בכנסת עכשיו. צא ובדוק. אוקיי? צא ובדוק איך התבטאתי מיד בתחילת המלחמה הזאת. כיבוש, גירוש, התיישבות, דרזדן, הכל, כל הסיבות, שעכשיו אני גם בערוץ 14 כבר לא מופיע. מה, יריתי לעצמי ברגל סתם? אתה רואה שעומדים מולך אנשים, לצורך העניין, עבדך הנאמן, שמעמיד את העקרונות לפני האינטרס האישי. עכשיו,
עכשיו יבואו חברים נוספים, ויתקפו אותי מהכיוון ההפוך. אתה לא איש פוליטי, אתה לא יודע ללכת בין הטיפות, אתה לא יודע לעגל פינות. אני אומר לך גם עוד שאלה שנשאלת פה גם, פשוט השם לא מופיע, אז אני לא יכולה לתת לו לעלות, אבל הוא שואל ככה, או היא, ערב טוב, מדוע אתה חושב שאתה נתפס כקיצוני, גם על ידי אנשים שמחפשים להצביע למועמד מהימין? תודה, עידן מזרחי, סליחה, הנה שמו. ואולי העניין הזה ככה יכול טיפה לפתוח את המנעד של המענה לסיפור הזה. אני לא יודע מה זה קיצוני. לא יודע, אולי האמת היא קיצונית. לא יודע, האמת היום היא בוודאי קיצונית. לא יודע מה זה קיצוני, אני יודע שהמנעד הבוחרים, שהולכים לבחור בזהות, הוא מאוד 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 רחב, ממש לא טייפקאסט כזה או אחר. דתיים, חילונים, כולל אפילו שמאל רך. אני יודע את זה, בדקנו את זה, אוקיי? אז אני לא יודע מה זה קיצוני. אני יודע שאנחנו עומדים מאחורי העקרונות שלנו, ואנחנו מתכוונים לקדם אותם. אני לא יכול לשקר לציבור מצד אחד, ואני לא יכול לוותר על ההכרח לייצר שינוי של 180 מעלות של הרכבת. אין טעם בכך שיהיה לכם עוד פרצוף חביב בכנסת, ותשמעו נאומים יפים. זה לא מדבר אליי. זה כל העניין, לא מדבר אליי. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.